אהרון ידלין הוא מראשוני המתיישבים היהודים בנגב, בבארי, באוקטובר 1946. חבר קיבוץ חצרים ואיש ציבור פעיל, בייחוד בנגב ובבאר שבע. אהרון הוא שכן קרוב וידיד טוב וותיק למוזיאון חיל האוויר הסמוך, שממנו אנו מגיעים. אהרון ידלין כיהן כשר החינוך בממשלתו הראשונה של יצחק רבין, זכרו לברכה, בין השנים 1974 ל-1977. ובשנת 2010 הוענק לו פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. אנחנו באנו מקרוב לשמוע ממנו על מערכת היחסים בין הקיבוץ לבין חיל האוויר, ולגמרי בנפרד על יצחק רבין, זכרונו לברכה, שאותו הכיר ידלין היטב ובממשלתו כיהן כשר. הרעיון עם אהרון ידלין מתקיים בחדרו בקיבוץ חצרים. תודתנו נתונה לרחלי אלדן ולענבר הורנשטיין שהפיקו. הצלם והעורך הוא אורי נוי, מראיין אבי משה סגל, עוצר מוזיאון חיל האוויר בחצרים. אחר צהריים טובים לך, אהרון ידלין. שלום וברכה, ברוכים הבאים. ברוכים. אני רוצה לשאול אותך על לילה אחד ששינה מציאות, על הלילה של מוצאי יום הכיפורים, בין החמישה לשישה באוקטובר 1946, לילה שהיה לפני 72 שנים. אתה אחד מהאנשים שעלו באותו לילה. אני לא יודע אם זה ממרכז הארץ, אם זה לרדת או לעלות. בעולם המונחים שלך זה לעלות לקרקע, לעלות לנגב, לא לרדת. לעלות להתיישבות כאן. לעלות להתיישבות, אין פה ירידה, יש פה עלייה. אתה יכול לספר את מאורעות או לתת איזה look and feel של הלילה הזה שבין החמישה לשישה באוקטובר שאתה עולה לבארי? כן. תראה, צריך להתחיל מערב יום כיפור. אני הייתי באותם ימים מזכיר הפלוגה. הפלוגה זה גם כן דבר מיוחד, אופייני לקיבוץ המאוחד. ברגע שהגדרנו את עצמנו, היינו פלוגת עבודה בבנימינה. אבל הקיבוץ המאוחד במשך הזמן אמר, תתאחדו עם נוער עובד, פלוגת בארות בגדרה, תעברו לגדרה, תהיו פלוגה אחת, וניתן לכם גם את עולי החלוץ מעיראק. אז הייתה פלוגה מאוד מגוונת, שישבה בגדרה. וב-45-6 הייתי מזכיר. השתחררתי מהדרכה, מהמטה הפלמ"ח, וחזרתי לפלוגה, לקיבוץ. ערב יום הכיפורים, ממש ערב. באים מהמרכז החקלאי אליי ואומרים, במוצאי יום כיפור תבוא מסעית, אתה מכין 25 בחורים, 5 בחורות, לתפקידים אלה ואלה ואלה, בחורות למטבח ואקונומיה, והבחורים מסגרים, בנאים, אנשי חקלאות. ובמוצאי יום כיפור, תבוא מסעית, אתם עולים להתיישבות בנגב. הפתעה מוחלטת. ככה? כל יום כיפור, אני בדרך כלל הולך לבית כנסת ביום כיפור, אבל אני עוסק בבחירת האנשים, וזה לא היה קל. כי התחיל להפיץ השבועה, עולים להתיישבות. כל אחד רצה, זה לא היה קל, אבל נתנו לי הנחיות. לאיזה תפקידים, וזה די כיוון אותי. כמובן, עשיתי פרוטקציה לעצמי והייתי בקבוצה הזאת. באו מוצאי יום כיפור, ככה אור ליהודה תשרי, לקחו אותנו לבארות יצחק, זה היה קיבוץ דתי בנגב, הורידו אותנו שם והתחלנו ללכת ברגל, עד לגבעה שקראו לה נחביר. אגב, בארות יצחק נהרסה במלחמה, הם עברו למרכז הארץ, היום הקימו שם קיבוץ אחר שנקרא אלומים, אבל זה היה הליכה ממש בלילה, חלק מהאנשים סחבו מוטות לגדר, וכשהגענו לנחביר, באו ותיקים, במקרה זה היו אנשי ברטוביה, כי את המבצע הזה ביצעה הגנה
עם יוסף אבידר כמפקד, וגייסו איזה 2,000 חברים ותיקים ופיזרו אותם ב-11 הנקודות, והמגמה הייתה מהר מאוד לבנות את שריפי המגורים, את חדר האוכל ואת הגדר. לקבוע עובדה. כי היה חוק טורקי שהבריטים כיבדו אותו, שאם אתה בונה בית לא חוקי ויש לו כבר גג, לא הורסים. אנחנו לא מקיימים את החוק הזה לגבי הבנייה הלא חוקית וההתנחלויות של הפלסטינאים, אבל הבריטים קיימו את זה ולא הרסו אף אחת מהנקודות כשגילו שקרה משהו. ולמוחרת העיתון המצרי אל ההרם בכותרת ראשית כותב, היהודים כבשו את הנגב, הבין מה קרה, העיתון המצרי. אתה יודע, אני רואה... זהו, אז זה מה שהיה, ובנינו שני צריפי מגורים, חדר אוכל, מחל מים, גדר, שירותים, וזה ביום ב-24 שעות נבנה. איך זה לקום בבוקר, מה זה לקום? אף אחד לא ישן. איך זה שהשחר עולה? תראה, בנחבים היו מרחבים, זה היה אזור של ודיות. הביטרונות היו... כן, ביטרונות. לכן בערי לא הוקמה בנחביר, אלא הזיזו את היישוב. ובנחביר נשאר רק בית הביטחון, שהוא עכשיו איזה אתר תיירות, אתר תיירות. בית הביטחון בחצרים או בתוך הקיבוץ. חצרים קראו לה קלטה.